אז שלום, קוראים לי שקד זוננפלד. אני עכשיו גרה פה בנירם, עברתי לפני כמה חודשים מירושלים, אחרי שנים של עשייה שם. ואני היום מנסה לתת קצת, בסרטון הזה אני אנסה לתת קצת תמונה רחבה יותר על הרעיון של היצירה, על מה אני רוצה לייצר בבמה, מתוך החומרים ומתוך הרעיון ועל הפילוסופיה שמאחורי. אז אני אתחיל דווקא מהפילוסופיה. פילוסופיה מנסה לשים את הדגש לא על האובייקט שמשתנה ואיך הוא נהפך להיות דברים אחרים, אלא על התנאים שמשנים את האובייקט הזה, ובעצם הם העניין. הם מה שבאמת רלוונטי. לא מי או מה או שמשתנה, אלא מה ואיך שמשנה. וזה כאילו לשים את תשומת לב על האינטראקציות וטיפה פחות, מבחינת אם אני לוקחת את זה ליום יום שלנו, טיפה פחות האני, העצמי, מה אני רוצה, איך לממש את עצמי, קצת יותר להיות בתשומת לב של איך אני זה מה שהסביבה שלי, ואיך אני זה רפלקציה של מה שאני חווה ושל האינטראקציות שאני נמצא בהם. דברים שלא שמתי בהגשה, ואני אשמח כזה לנסות להעביר אותם בצורה קצת אינטואיטיבית פה, זה המוזיקה והתלבשות שעוד לא סגורות. אבל בשתי המקרים אני רוצה שהם גם ישתפו איתנו פעולה בהקשר של ההשתנות הזאת. השתנות המתמדת, שאיך דבר הופך לדבר. למשל שריקות, שיש מעט כרגע בסרטון שהבנות הרקדניות עושות, ואני רוצה שבפסקול השריקות האלה לאט לאט יהפכו למשב רוח. ואיך המשב רוח הזה מייצר איזה מין קרירות ואיזה מין תחושה של חורף, ואנחנו רק שומעים משהו וכבר אנחנו נכנסים לאיזה מין עולם אחר. ואז ברגע אחד המוזיקה משתנה, מה זה עושה, איך זה משפיע. אז למשל כל מיני צלילים שפשוט משתנים, ובעצם הם כולם איזה מין הוצאת אוויר, אבל התכווצות שונה מייצרת משהו אחר לגמרי. אז זה יהיה משהו שיתמוך ברעיון הזה, והתלבשות שכרגע עוד לא סגורות, אבל אני גם רואה איך ההתעסקות בכל בד אחר שאני עובדת איתו בשביל הדבר הזה, מייצר עולם אחר לחלוטין. אז בעצם גם לשלב זה גם עוד משפיע חיצוני שמשפיע עלינו, וזה גם משהו שאני רוצה לעבוד עליו. והמטרה בדבר הכולל זה לייצר פשוט איזה מין עולם שהכל בו משתנה, ואתה ממשיך להזדהות עם הרקדניות. אבל אתה רואה איך הם הפכו מבנות תמימות וצמא וחצאית ארוכה למשהו יותר קשה וחייתי כזה, ואולי גם מחשף וקצת סקסי, ואיך מתוך זה יש משהו שהוא קצת שורף, הם מחפשות נחמה, ואיך בנחמה הזאת, כשרוצים ממנה עוד ועוד ועוד, היא נהיית קשה, פשוט איך דבר מוביל לדבר מעצם זה שזה ככה עובד. אז זו התקווה שלי ביצירה הזאת, ולאפשר לקהל אפשרות לחשוב את זה.